אני בן זונה. אני בן זונה, כי אני אוהב כסף. וחברים, לאהוב כסף זה חטא. שכן, גם אני חטאתי בו. כמו כולם פה. כן, ראיתי כסף, נדלקו לי עיניים, גם אני. וגם אליי באו מרקו ודינו וצ'או והכלבים שלהם ואמרו לי, הנה, קח בוכתה של מזומנים ותמחוק את כל מי שאתה. קח מלא מלא כסף וזרוק לפח את ההיסטוריה שלך, את אילן היוחסין שלך, את כל מי שאתה ואת כל מה שעשה אותך למי שאתה עד היום ותשרוף אותו. והסכמתי. כמו בן זונה, אני הסכמתי. דרך אגב, זה הופך את כולנו פה לבני זונה. אבל אנחנו אולי חתמנו על החוזים, נכון? אבל עוד לא קיבלנו שקל חזרה, אני צודק? נכון. מישהו פה קיבל את הכסף שלו כבר? לא. לא, נכון? לא, אז אני אומר, בואו נבטל את המחירה הזאת. בואו נחזיר לעצמנו את מה ששייך לנו, ולא ניתן לבני זונות עם כסף לסנוור אותנו. רבק, המקום הזה שלנו. ב-50 שנה הוא שלנו, ואין שום סיבה שאנחנו נאבד אותו. אין שום סיבה שהוא יהפוך לאבק. צודק, נכון. תני לו שיהנה. והכסף הזה ילך קיבינימט בעוד שנה, שנתיים, ומה אז? מה יהיה על המקום הזה? מה יהיה על המקום שאבא שלי וסבא שלי ואבא שלכם וסבא שלכם הקיזו דם עבורו? מה יהיה איתו? עכשיו תקשיבו, אנשים בכל הארץ מתאחדים כדי להקים לעצמם מקום משלהם. אני מדבר איתכם על בנייני משרדים ובנייני מגורים ומלונות. למה אנחנו לא יכולים להרים פאקינג מרכז מסחרי קטן? ביחד. נכון. נכון. זה כזה קשה? אתם יכולים לקרוא לזה קבוצת רכישה. אני קורא לזה עסק משפחתי.